עכשיו עוד הם ממשיכים לענות אותי עד עכשיו, הם התחילו לעשות את דקירות ארוכות וממושכות בבוענים של הרגליים, זה בין יתר 12 השבבים הכושלים, שבבי הסוסיתא שהשתילו לי בבית חולים הדסה עין כרם בירושלים בשנת 2020. סיפרתי את כל הדברים האלה בסרטונים קודמים, אז אני לא רוצה לחזור על כל הדברים, למרות שזה חשוב כדי שדברים לא יצאו מהקשרם. בכל מקרה, אז רציתי עוד להוסיף ולספר, סיפרתי את זה גם בעבר, אבל אני לא יודע בדיוק איפה זה נמצא, זה נראה לי דבר שהוא חשוב, שהוא אחד הדברים הקצת חשובים שהם עושים באמצעות השבב הסוסיתא. למשל, אחד הניסויים שהם עושים זה שכשאני פוגש אנשים שאני מכיר אותם, אז הם מנסים לקרוא מתוך המוח שלי מי זה הבן אדם שפגשתי אותו. אז כשאני פוגש אותו, אני צריך כאילו לא להגיד לעצמי את השם שלו, או איזה משהו כזה, כל מיני דברים כאלה, אבל הם לא יכולים לקרוא, אבל הם נוסעים, עושים כל מיני דברים פוגעניים באותם רגעים וכו', בליווי כל מיני זמזומים וזרמים חשמליים, ועושים כל מיני מניפולציות, וימים שלמים הם גורמים לי גם באמצעות איזה משהו שהם עושים במוח, להשמיע קולות בלתי רצונים, כמו של איזה בעל חיים פצוע או משהו ככה. ואמא שלי כל הזמן מעירה לי שאני משמיע קולות, משמיע קולות, ואני לא מרגיש, ויש ימים שהם גורמים לי 300 פעמים ללכת מצד אל צד כל היום ולעשות ככה, לא מהגרון ולא מהנשימה ולא מהריאות ולא מכלום, זה משהו שהם עושים לי במוח. עכשיו אותו דבר, עוד דבר שהוא חשוב, שהוא בטח קשור גם לניתוח מוח שהם עשו לי, כרגע פה אין שיער, כי לאחרונה היה פה מגנט מודבק, וכשהוא ירד, אז ירד איתו שיער, אז בגלל זה פה נמצא שבב הסוסיתא. והמגנט עכשיו בתוך הכובע, אני מנסה למקם את זה, זה לא ממש יעיל. אז בכל מקרה, אז הם עושים לי כל מיני מניפולציות חשמליות זולות, על דברים שאני רואה ומתבונן בהם, ובליווי דקירות. בעברי הגוף. עכשיו, כל הדקירות בעברי הגוף, זה לא מעניין אותם למעשה הבעונות של הרגליים שלי והברכיים ומקומות נוספים. זה למעשה דברים שהם עושים לי במוח, כאילו הם כל הזמן עושים לי דברים במוח, מנסים לנתב אותי מה לעשות, מה לא לעשות, מתי לשבת, מתי לקום, מתי לישון, מתי להיות ער, וכן הלאה והלאה, ודברים גם יותר גרועים מזה, וכל זה בליווי עינויים, דקירות, כל מה שאני מספר, בהמשך לכל מה שסיפרתי, כולל ברגעים אלה, הם עושים לי זמזומים שאני מתקשה אפילו לחשוב בבהירות. והשעה 10:06, 21 בפברואר, שנת 2023, יום שלישי, גם הלילה, ישנתי פה, במשך כל הלילה הם עשו לי זמזום עוצמתי בתוך המוח, ככה.